חברים, אנחנו שמחים לעשות הערב כבוד לשני יועדים מסורים. חזק דיסקו, מאז 1980, הוא חבר בקיבוץ אילות של ליד אילת. הוא מקפיד להגיע לכל משחק. במרחקים שהוא עשה, אפשר היה להקיף כמה פעמים את כדור הארץ. וקבלו גם את אלי הירשנזון, היה תלמיד של יהושע רוזנצל, ומכאן הדרך למכבי הייתה קצרה. מבוגרי בלגרד, בטיסה ההיסטורית ל-77, אשתו הבהירה לו שרק אם הוא מכביסט יוכל להיכנס למשפחה. איזו אישה. תעשו כבוד לאוהדים המסורים שלנו, חזי ואלי.